שלנו פה, יש 40 ילדים כרגע, 40 וכמעט 50 ילדים פה, עוד שעה וחצי יש עוד, 40-50, זה שני שנתונים, 2007-2008. אנחנו לאט לאט מסננים, ומשאירים את היותר טובים, שזה באזור ה-25 שחקנים, משהו כזה. מכל שנתון? 25 מכל שנתון? כל שנתון, בערך. עד סוף השבוע כבר נתחיל קצת למיין, להוריד קצת ולאטה. בשבועיים שלושה הקרובים, אני מניח גג חודש כבר יהיה פה פחות או יותר 90 קבוע פה, ראשון, שלישי, רביעי, קבוע. זה המגרש הזה, זה ההתאחדות משלמת הרבה כסף לנוף הגליל, וזה המגרש שלנו. אנחנו הצוות הזה קבוע פה. אני הבנתי שאנחנו ראשון שלישי רק בחיפה. בסדר, נכון? בהמשך הם ישחררו גם ביום רביעי. אוקיי, והשעות הן קבועות השלוש וחצי? כן. העניין הוא שהחבר'ה בבית ספר זה קפסולות. אז שבוע זה בוקר, שבוע אחר הצהריים. מה עושים? מבקשים מהזה שישחרר ביום רביעי, שחלק שלא באים ביום שלישי, יבואו ביום רביעי. מה שיקרה בסופו של דבר, הקבוצות ירצו לשחרר כמה שיותר ולהיות פה כל הימים. הם פשוט לא יודעים להקל עדיין את זה. אבל עם כל הכבוד, גם למכבי חיפה, המאמן שיש להם שם, הוא יכול ללמוד מצוות כל כך, 4-5 מאמנים אנחנו פה, על קבוצה. אז גם מכבי חיפה קצת, הם לא מבינים עוד לאן הם נכנסים. לחצתם אותם. לחצנו אותם, צריכים להגיד לנו הרבה תודות בכלל שאנחנו... כל הכבוד, זה, אבל עוד מעט, הם ירדפו וכולם יהיו פה כל הימים, כי בסך הכל זה פה ההתאחדות, כבר שמו הרבה כסף, זה שיהיה פה צוות חזק, שלוש פעמים בשבוע כל השנה. שחקנים שיבחרו יהיו פה שלוש פעמים בשבוע. המטרה היא בעתיד זה להכין אותם לאקדמיה של הנבחרת שהתחילה השנה. של שנתון 2006. 2006 אני עבדתי איתם שנה שעברה ובחרנו את הטובים, והם היום נמצאים בפנימיה בשפיים? הם מתאמנים בשפיים, ליד שפיים, שכחתי את זה. הם מתאמנים, ישנים שם, מתאמנים בבוקר, מתאמנים אחר הצהריים, בימי חמישי הם הולכים להתאמן עם הקבוצה, שבת עם הקבוצה, וחוזרים שוב פעם לפנימיה ביום ראשון. זה הסידור, וזה וופה וההתאחדות משקיעים בזה. Okay.
Right.